אולי פרופסור עוזרבי נתייחס רגע לדיווחים הללו שמגיעים בנוגע למרואן איסה, שכן בשיחות סגורות של חמאס, האיש הזה, ככל הנראה, הצלחנו לחסל אותו. זה משמעות רק תודעתית? קודם כל, אם אני מקווה שזה כך, אני גם מניח שאם מרואן איסה היה בחיים, היינו רואים בסופו של דבר, החמאס היה ממהר בעצם להזים את כל השמועות כן. האחרות, ולכן אני גם יוצא מתוך הנחה. אבל הוא לא הזים את השמועות בנוגע למוחמד דף, למשל, כל השנים. למה? לא, אז פה יש לך שני דברים אחרים. יש לך, למשל, את המקרה של רנדור, שלקח חודש עד שבעצם זה אושר. מוחמד דף נפגע כמה פעמים, אבל בכל זאת, בסופו של דבר המשיך. זה לצורך מבצעי היה מאוד מאוד טוב. אנחנו נמצאים במלחמה. יש כאן, כמו שרותם שאלה, הצד התודעתי. אני לא אגיד שזה game changer, mm-hmm. אבל אני בהחלט חושב שזה אופרטור מרכזי. יש כאן הרבה מסמכים שנמצאו בחתימתו של אבו אל-ברא, זה השם של, הכינוי של מרואן איסה. הוא בהחלט עמד מאחורי הסיפור של השבעה באוקטובר, כן. ואפשר להגיד שיש כאן בהחלט מכה בעמוד השדרה כן. של המנהיגות הטקטית. זה גם תודעתי, זה לא ישנה את המשחק לגמרי, אבל אני לא הייתי מוציא מכלל אפשרות שדברים כאלה גם כן מצטברים אצל החמאס, ואני לא בטוח שהחמאס הולך לתת תשובה בנושא של עסקת החטופים, בלי שהוא חושב בעצם על עצמו. כלומר, הוא בהחלט רואה יתרון גדול גם באיזושהי הפסקה מסוימת של 42 יום, כי אם יש לחץ בינלאומי, וזה חשוב לומר, הנחת העבודה של יחיא סינואר, שבתום 42 הימים הללו, אותו לחץ בינלאומי שהוא בנה עליו מלכתחילה, יהיה גדול שבעתיים, ואולי באמת יביא אותו למקום היותר טוב. אז אולי באמת זה מוביל אותנו בהקשר הזה, רואי, של חיסול של מספר 3 בחמאס, רמטכ"ל חמאס, כפי שמכנים אותו, למה שחמאס דורשים גם בעסקה הזאת, שזה שחרור של מחבלים מרצחים, מדברים על כ-100 כאלה. ישראל יכולה וצריכה להתמודד עם שחרור של רבי מרצחים מבחינה ביטחונית. חמאס דורש, אגב, שהם ישוחררו חזרה לבתיהם, ישראל עוד כרגע דורשת שהם יוגלו. קודם כל עוד משפט על מרואן איסה, כי לדעתי זה חשוב. מספר 4, ארורי, חוסל. אם זה אכן נכון, מספר 3, חוסל. צריך להבין שאחד מה שמחזיק בפונקציה של סוג של רמטכ"ל, ומקשר בין הדרגים השונים ובין מוחמד דף לבין סינואר, הוא איש מאוד מאוד מרכזי. כלומר, במובן, גם האסטרטגי וגם הטקטי, יש לו חשיבות רבה מאוד כפונקציונלית להחליף אותו, להיכנס בנעליו, זה דבר שהוא לא מבוטל בכלל. זה קשה, הוא איש בן 59, עם המון המון ידע, לא בשנייה אחת המחליף אלוף בצהל, ובטח לא את הרמטכ"ל של חמאס. לגבי, בסוף המסע ומתן שיהיה לגבי הרבה מרצחים, קודם כל, ההיסטוריה היא לרעתנו. כי גם בגלעד שליט, וגם בעסקאות בעבר, אנחנו שחררנו תמורת הרבה הרבה פחות אנשים, אנשים דם על הידיים, רוצחים נתאבים. פה אני חושב שאנחנו נגיע בסוף לאיזה סוג של קצה, שבין המצווה הקדושה ביהדות של פדיון שבויים, כן. המצב שדיברנו עליו מקודם, לבין בסוף היכולת לשלם מחיר נמוך כל האפשר, נצטרך למצוא איזה משהו ביניים. צריך לדעתי להבין שיש כאן שתי פעימות. כלומר, תהיה עסקה עכשיו, ועסקה הסופית תהיה לטובתנו גם, שיהיה אחרי שרפיח תכבש, ואחרי שאנחנו בסוף לא נחליט על, על סיום המלחמה לפני שדבר הזה יקרה. יש כאן אירוע כבד. אלי אלבג, אבא שלי שחטופה בעזה, שלום, תודה שאתה איתנו הבוקר. בוקר. אין עוד מילה.